שלום לכל הצופים היקרים, הורים יקרים, רווקים והרווקות יקרים. אנחנו עוסקים בסדרה של חינוך ילדים תחת הכותרת משמר הגבולות. דהיינו, לשים גבול ומשמעת לילדים. דיברנו בשיעורים הקודמים על ילדים בגיל 5, 6, 7, 8, 9, 10, איך בולמים את החוצפה. דיברנו איך לבלום חוצפה אצל מתבגרים, ובסרטון האחרון גם למדנו איך בולמים חוצפה גם אצל אנשים מבוגרים, זאת עם הנוצות והנוצה והפירות העונה. עכשיו, אנחנו עוברים לדבר נוסף, זה ייקח לנו כמה שיעורים, ננבר בעזרת השם על איך עוקרים את המידות הרעות, איך אפשר לעקור את זה, אבל היום נעשה רק את הפרומו ואת ההקדמה. אנחנו הורים שמאוד רוצים לחנך את הילדים. אין הורה, יהודי, גוי, לא משנה, כולם רוצים שהילדים יהיו מחונכים. איך מחנכים ילדים? כדי לדעת מה זה חינוך, תרשו לי להציג לפניכם קונטרה את המילה אילוף. האילוף ייתן לנו את ההבנה בדיוק מה זה חינוך. האמת היא, המילה אילוף, כשמדברים על אילוף, זה צורם. כי אילוף יותר מתאים אצל בעלי חיים, לא אצל בני אדם. אבל אני עוד מעט יראה לכם שגם אנחנו עובדים קצת בשיטות האילוף, אפרופו חינוך. אבל כדי להבין מה ההבדל בין חינוך לאילוף, לעשות את הקונטרה, אני רוצה לתת לכם, לספר לכם משל, וננסה לנתח אותו בהמשך. מה זה משל? יכול להיות שזה אפילו קרה וזה קורה. יהודי אחד, מיליונר גדול בשכונת סביון, יש לו וילה כזאת גדולה, יש לו טרסה ענקית, כמה דונמים דשא, מרצדסים בחנייה, בוקר אחד הוא יוצא עם הקפה שלו לטרסה, מסתכל על רוב עושרו, ואומר לעצמו, למה אני מרוויח 100,000 שקל לשבוע, אם אני יכול להרוויח 100,000 שקל ביום? איך מרוויחים 100,000 שקל ביום? הוא קיבל החלטה. הוא הולך לגני התערוכה, סוחר שטח, פותח אוהל של קרקס. באוהל הזה יהיה 1,000 מקומות, כל מקום 100 שקל, מילא את האוהל, סופר 100,000 שקל. אמר ועשה. טלפן לנמל התעופה, שלום, בן גוריון, טרמינל 1, כן, תכינו את המטוס הפרטי שלי לטיסה לאפריקה. אמרו לו, אדוני, תוך שעתיים המטוס מוכן. המיליונר הזה, רבותיי, מגיע עם מכונית שרד שלו, פותחים לו את כל הדלתות, עלה על המטוס, והמטוס הפרטי ממריא אל על. היה כמה שעות הוא נוחת בסוואנה של אפריקה, רצים אליו כמה ילידים, אמר להם, תשמעו חבר'ה, רוצים כסף טוב? כן, תמצאו לי את האריה הכי טוב שאתם מכירים פה בשדה, ביער. אריה, מדאורייתא, משהו כזה, כמו שתקף את שמשון, אריה כזה, אריה, כן, הוא לא בסדר. הרי יומיים, מיסטר, יס, אריה מוכן. השיר הזה מגיע, הוא על הכלוב ברזל ענק, יש שם אריה, זה לא אריה של גן החיות שלנו, חתול עם תסרוקת. זה אריה אמיתי, זה לא מפלסטיק. וואו, אמר יפה, שילם להם, הביא מסוק, הרים את הכלוב, הטיס אותו לסביון, השכונה שלו, העמיד אותו 30 מטר לפני הבית. כל היום אריה, חמש לפנות בוקר, אריה צועק, האדון בא עם שני דלעי בשר, זורק לו לכלוב, האריה מסתער. עכשיו האריה הזה הבין, אחרי חודשיים. לא צריך לעשות הו, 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 הו. מביאים לו בשר גם בלי לצעוק. באמת הוא מגיע, האריה ככה עומד, זרק לו את הבשר. אבל איך אתה יכול להתחיל לפתוח קרקס עם מרחק של 10 מטר מאריה? האדון התקדם במשך הזמן. ירד בטמטרים 9, 8, 7, 6, 5, עד שהגיע למצב של אחרי חודשיים נוספים, הוא מאכיל את האריה דרך הסורגים. טוב, אריה אוכל, וסביע. אבל איך אתה יכול לאמן אריה כשמחיצה של ברזל מפסיקה ביניכם? הגיע היום שהאדון החליט שהוא פותח את הכלוב והיא מה? אומרים לזה ילדים על החיים ועל המוות. הביא המפתח, הפעם הוא הביא 3 דליי בשר שהוא לא ידלי הרביעי. החיל את האריה, האריה נהיה שיקור. התחיל ללכת. הכניס את המפתח, 1, 2, 3, הוא פותח, והאריה צ'ליק, זינק, עשה 5 סיבובים בגינה, ובא ושכב לו ליד הרגליים. חברים! אחרי איזה 1.5 חודש הוא כבר מזהה שהוא והאריה חברים, תופסת, מחבואים, יהיו חברים טובים, כן. יש התיידדות, יש יחסים טובים. הגיע הזמן האימונים, הכניס אותו לאולם גדול, כמובן אולם סגור, העמיד חישוק, בלי אש עכשיו, חישוק, אלמות, אמר לו, אריה, פס, אריה לא מבין, מה הוא עושה קולות של צרצר? אריה, פס, אריה לא מבין, לקח את השוט,
כמעט הרג אותו מכות. ומחרת עוד פעם, אריה, חודש הוא חוטף מכות. יום אחד האריה הבין שהאיש הזה רוצה שהוא יקפוץ דרך רישוק. בפליק העשירי, הוא נתן זינוק, שוונג, קלק, עבר את החישוק. האדון שם לו קילו בשר בפה, האריה שמח, האדון שבעתיים. במשך החודשים ירדו בפליקים. 9876, עד שהגיעו למצב שהאדון משלב ידיים, אומר לו, אריק, אריה, תפס את השוונג, קלק. שם לו בשר, כולם מבסוטים. אבל מה זה רבותיי אטרקציה שאריה קופץ בחישוק בלי אש? צריך אש, צריך אקשן. הגיע היום, הגיע היום. האדון שם, למי את החישוק, שם על זה את הבנזין, גפור בלח, לאהבה. אמר לו האדון אריה, אריה מסתכל על האדון, על האש. על האדון, על האש. אומר לו, אתה צריך שנשרוף את התסרוקת. אריה, אתה לא קופץ? חזרו לשוט. מכות, חודש כמעט הרג אותו מכות, עד שאריה בסוף הבין שממה נפשך הוא הולך למות. או מת מהמכות או מהאש, ואין לברירה. בפליק העשירי תפס את השוונג, צ'ח, קפץ בעד האש. וואי, האדון נתן לו בשר, אריה מבסוט, האדון שבעתיים. משך הזמן ירדו, 9-8-7-6-5, עד שהגיעו למצב שהאדון עומד עם ידיים שלובות, אריה, אריה קופץ מהאש, הגיע הזמן לפתוח את הקרקס. שכר שטח בגני התערוכה, בנה אוהל ענק, 1,000 מקומות, כל לילה 100 שקל לכיסא, כל לילה 100,000 איש נכנסים, 1,000 כפול 100, 100,000 שקל, חלומות מתגשמים. עד כאן הסיפור. ציבור יקר, צופים יקרים, הורים יקרים. האריה הזה, עכשיו, שקופץ לכל פסט אדונו דרך חישוק האש. זה אריה מחונך או אריה מעולף? מה אתם אומרים עכשיו בסלון? אריה מחונך או אריה מעולף? אני בלי לשמוע אתכם, 99.9 אנשים אומרים לי, האריה מעולף, נכון? אם זה לא אילוף, אז מה זה אילוף? הראיתי לכם את הדוגמאות הקלאסיות, מה זה אילוף? אוקיי. זה נקרא אילוף. נעזוב את אריה. מושיקו, תושב תל אביב, ילד בן 7.5, חזר מהמשחקים בערב בשעה 6, אבא היה בסלון. מושיקו אמר כזאת מילה, חבר'ה, שהשערות של אבא שלו עמדו כמו מסמרים. מה זה מילה? אבא שלו, מושיקו, בוא לקבל שני קטנות. זה מה זה שני קטנות. ואז אבא קם ונתן לו דרשה. האוזניים של אבא שלך לא ישמעו מילים כאלה, אתה מבין? התמונה של סבא שלך, זיכרונו לברכה, לא תשמע דיבור כזה, הבנת אותי? הלוסטרה, בקיצור, היה צריך לרדת עם הלוחות מהר סיני פעם שלישית. איזה דרשה נתן לו. סיכם האבא את הדרשה ואמר לו, מושיקו, שמע אותי טוב. תדבר יפה, אבא ייתן לך במבה. תדבר לא יפה, אבא ייתן לך בומבה. הבנת? תחליט, במבה או בומבה. אתם יודעים, מאזינים יקרים, צופים יקרים, מה קרה לאיש הזה? לילד הזה? תוך כמה זמן הוא התחיל לדבר מילים, מה זה מילים? אבי, האינך מעוניין הלוך עם הדין? אוי, זה מילים! מילים של שבת. הילד שינה את סגנון הדיבור. הוא מדבר מילים יפות. עד כאן. אל תענו לי מהר, צופים יקרים. מושיקו, כעת, הוא ילד מחונך או ילד מעולף? מה דעתכם? מחונך או מעולף? פה, תדעו לכם, כבר הורים, החלק אומרים הוא מחונך. הנה, האבא הצליח להביא אותו למצב של מי מילים לא יפות, לדבר מילים מאף גדולות, ארוכות ויפות. הנה, אבא הצליח. אבל יש הורים שאומרים שעדיין מושיק או מעולף. למה? סוף סוף, תדבר יפה, תקבל במבה, לא תקבל בומבה. זה בדיוק השיטה עם האריה, השוט והגזר. אבל דבר אחד, אני אגיד לכם בסוגריים, אתם שמתם לב שחלק מהחינוך שלנו זה אילוף? פשט, פירוק, כי שוט וגזר, הנה, השוט, וזה שינה אצלו. אז לכאורה מושיקו מה? מחונך, אבל רוב ההורים אומרים, לא,
מושיקו הוא ילד מעולף. אין הבדל בין ההתנהגות מול האריה להתנהגות מול מושיקו. אז אני עכשיו עומד ושואל, אם ככה, הורים יקרים, מה ההבדל בין חינוך לאילוף? לכן לקחנו את האילוף כדי לתת קונטרה לחינוך. ותדעו לכם, כל מה שתגידו לי באילוף, באילוף, אני אראה לכם, בחינוך אני אראה לכם, שזה גם אילוף. בואו נראה, למשל דוגמה. הורים אומרים לי, תראה, חינוך זה דוגמה אישית. זה דוגמה אישית. אז אני אומר להם, כן, בואו נראה. אם האדון, יגיד לאריה, אריק, תסתכל עליי, אריק, הנה אני קופץ, נגדן, האדון קופץ והאריה אחריו. אז האריה נהיה מחונך? לא. אבל הנה דוגמה אישית, וקראנו לזה אילוף. אחד אמר לי, חינוך הרב, זה כשהמחנך לא נמצא בשטח, והילד עושה את הדברים מעצמו מלבד. אמרים, אוקיי, יכול להיות שצודק. האדון רגע עזב את האריה, עזב, הלך, נעל את הדלת, הלך. האריה נשאר לבד באולם וקופץ לבד. צ'ינג, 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 צ'ינג. הנה, האריה מחונך או מעולף? מעולף. הנה האדון לא פה, והוא עושה את הדברים לבד. תדעו לכם, כל מה שתגידו לי בהגדרות, אני אראה לכם את זה על האריה. אמרו לי, תשמע, החינוך זה להכניס לו להבנה ולתודעה שצריך לעשות כך וכך. נכון, הורים יקרים? גם האדון הצליח להכניס לתודעה ולהבנה ברמה של אריה, שהוא צריך לקפוץ דרך חישוק האש. אותו דבר בדיוק. וקראתם לזה אילוף. אז מה זה חינוך? תדעו לכם, אנחנו מגדלים ילדים, מדברים על חינוך. אתה שואל את הבן אדם מה זה, הוא לא יודע להגדיר. הוא יושב 5 דקות, מתפתל, לא יודע להגיד, לא יודע להסביר מה זה. כי כל מה שתגידו לי, אני מראה לכם באריה. הפנמה, האריה יפנים. דוגמה אישית, אם האדון היה עושה דוגמה אישית והקופץ, זה האריה מחונך? ודאי שלא. אז אם ככה, רבותיי, מה זה חינוך? להבין את זה, לסיום הקטע, אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחרת. האריה, שעכשיו קופץ לכל פיסט אדונו דרך חישוק האש, הוא חיה מתורבתת או נשאר חיית פרא? נשאר חיית פרא. אתה לא תלך איתו עם חוט ברחוב, בשכונה, לא יישארו תושבים, נכון? הוא נשאר חיה מסוכנת? כן. פרא? כן. אז למה האריה היה ממושמע לכל אדונו אם הוא חיית פרא? מה, למה הוא עשה את זה? רוצה לשמוע למה? כי השתלם לו. השתלם לו. אם הוא קופץ, יש בשר? לא קופץ, חוטף. אז למה הוא עשה את זה? כי השתלם לו. מה יקרה למאלף ביום שלא ישתלם לאריה? לא יהיה מאלף. וקראו כמה באימונים, תוך כדי האילוף, האריה רובץ, האדון עובר, הוא לא רואה האדון, הוא רואה פולקי הולך. הסתער עליו החלות. לא קרה כדברים האלה? אז אם ככה, אם האריה נשאר חיית פרא, אז למה, אז מה הוא עשה עם הפרא שבו? כשהוא נהיה ממושמע, מה הוא עשה עם הפרא שבו? מה הוא עשה עם הפרא? הדחיק את הפראות שבו. הדחיק את הפראות. וזמנית הוא ממושמע. הגענו למסקנה. אם אילוף זה הדחקת הרע, אם אילוף זה להדחיק את הרע, מה זה חינוך? לעקור את הרע. אילוף זה רק מדחיק. לא השתנה כלום באריה, הוא נשאר אריה, רק הוא הדחיק. זה המכונה, הפצצה אצלו נמצאת עדיין אצלו. חינוך זה לקחת את הרע ולעקור אותו. זה ההבדל. אם ישאלו אתכם אנשים ברחוב, יציק, מה זה חינוך? עקירת הרע. לא צריך גאון לדעת את זה. הנה, למדנו את זה. זה עקירת הרע. עכשיו הגענו לשאלת המיליון. אם חינוך זה עקירת הרע, אז איך עוקרים את הרע? איך עוקרים את המידות הרעות? את זה לא נספיק היום ללמוד. זה יהיה בסדרה הקרובה בעזרת השם. עדיין תחת כותרת משמר הגבולות. אז אנחנו נשארנו בשאלה, חינוך זה עקירת הרע, איך עוקרים את הרע?